Dini dai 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 ay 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 dini dai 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 זה הסיפור. פעם הגיע איזה הילגה אפיקורס. אתה יודעת מה הילגה אפיקורס? אפיקורס קדוש כזה, כופר מה לעשות, רואים כמה שהוא כאילו צועק ונגד. הוא כמובן פשוט מחכה שמישהו ייגע לו ממש בעומק של הלב. בא איזה אפיקורס מובהק לרב לוי יצחק, מתחיל לצעוק לרב לוי יצחק, רב, כל היידישקייט, כל היהדות של היום זה כבר לא רלוונטי. בואו, עזוב שטויות, תפסיק עם השטויות שלכם. מה היהודי היום, כן, זה לפני 200 שנה, מה היהודי היום צריך להתעסק עם תפילין, עם ציציות? בשביל מה? זה הכל שטויות, בזבוז זמן. מה, טהרת המשפחה, זה הכל בוא במייסס. מישהו המציא את כל עזבו, אולי פעם זה היה רלוונטי. אבל היום מתחיל לצעוק עליו. רבי לוי יצחק מסתכל לו בעיניים ואומר, אולי אתה צודק. אז האפיקורס לא מבין מה מדבר. אז הוא חושב שהוא לא שמע אותו טוב, אז הוא מתחיל עוד פעם. רבי לוי יצחק בכל השניים מיקרא ואיך התרגום שאתם כל כך עסוקים בו כל יום, ובכלל ללמוד ש"ס, מה אכפת לי מרב הונא? מה אכפת לי מרב אסי? מה זה מעניין אותי? ריש לקיש, מה זה קשור אליי היום? תעזבו. כל העולם צוחקים עלינו בגללכם שאתם לומדים דברים שאין להם שום הקשר להיום. אז רבי לוי יצחק מסתכל לו עוד פעם בעיניים ואומר לו, אתה יודע מה, אולי אתה צודק. וככה זה הלך, עוד טענה ועוד טענה. וככל שהוא התחיל לטעון, ככל שהוא המשיך לטעון יותר ויותר, כך גם כן הטון שלו ירד יותר ויותר. וכל פעם שהוא התרצה להגיד עוד פעם משהו, רבי לוי יצחק עוד פעם אמר לו, maybe you're right, אולי אתה צודק. עד שבסוף הכופר אמר לו, רבי לוי יצחק, אולי פשוט, באמת, נהיה קצת יותר חירותים ופשוט נפסיק לדקדק בכל התורה והמצוות. עם טון כזה.
ואז רבי לוי יצחק הסתכל לו בעיניים ואמר לו עוד פעם, אולי אתה צודק. הכופר היה בשקט גמור, עד כעבור איזה 30 שניות, רבי לוי יצחק הסתכל לו יותר עמוק לעיניים ואמר לו, אבל אתה יודע מה? אולי אני צודק. זה היה הסוף. זאת אומרת, סליחה, זה לא היה הסוף. זה היה ההתחלה. כי אותו כופר חיכה כל החיים שלו, שמישהו פשוט ישמע את הכאב לב שלו, על זה שהוא לא מוצא את עצמו בעולם התורה. וכשהוא קלט שהוא נמצא מול מישהו שהוא לא צריך להתגונן בפניו, הוא הרגיש שפה אני לא צריך להיות תוקפני, פה מישהו מקשיב לי. רבי לוי יצחק נתן לו את כל המרחב ואת כל המקום כדי שהוא יהיה מישהו. אז אני יודע שברוך השם המקום הזה, תקוע, באמת לדעתי הוא כאילו, ובאמת לדעת כל כך הרבה אנשים שמכירים את המקום הנפלא הזה, ולנו, למשפחה שיש לנו פה, וחברים, כל כך הרבה חברים שיש לנו פה. אני תמיד מרגיש על תקוע שזה אחד מהמוקדים של אולי אתה צודק. אולי אתה צודק, אולי אני צודק. אבל who cares? בסדר. אולי אתה צודק, אולי אני צודק. אז בזכות הסנגורן של ישראל, בזכות כל אלו, רבי לוי יצחק בן צנעא שם, ואנוכי לא ידעתי, אולי אתה צודק. עוד פעם אחת, ממקום שעוד לא הכרנו בנשמה, למען כולנו, למען הילדים שלנו. תנו את כל הלב. Give strong harmony, please. Didi dai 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 didi dai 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 oh didi dai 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 didi dai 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 ba ba ba